אור לכם, חג עצמאות שמח. היום אני רוצה להראות לכם ולהזמין אתכם להצטרף אליי לחוויה מאוד מאוד מרתקת. הצוותים הרפואיים של בית החולים סורוקה שנמצא בבאר שבע הולך ליצור לב אנושי אחד גדול שמעליו יעבור המטס. חיל האוויר, חוד החנית של קיומה של מדינת ישראל, הולך לעבור כאות מחווה מעל בתי החולים. אני פה בכדי לתעד את זה. תדלו קטן ובואו נצא לדרך. הסתיים לו המטס, כמו שראיתם, הכל קרה בצורה מאוד מאוד מהירה, בכל זאת זה חיל אוויר, זמנים של המטוסים, וגם כן הצוותים הרפואיים, לא לשכוח, זה בית חולים, הם צריכים לחזור ולטפל, תקופה קשה, אבל נעבור את זה ביחד, ובאמת אני חייב להגיד, זה היה מאוד מאוד מרגש, היה לי זכות גדולה, תודה רבה לדוברות סורוקה שהזמינו אותי לצלם את זה. אני מאוד מאוד מקווה שנהניתם, אני מתנצל אם זה היה קצר, אני מבטיח לכם שהוולוגים הבאים שלי יהיו קצת יותר ארוכים. תודה, והמשך יום נפלא, חג עצמאות שמח.